הולנד, מלחמת העולם השנייה, השואה. בסתיו 1943 קיבלו חווה ויחיאל פילצון הוראה להתייצב בתחנת הרכבת באמסטרדם. הגרמנים אמרו שהם ישלחו למחנה עבודה בפולין, אבל מטרתם הייתה להשמיד את כל היהודים. בחודשים האחרונים הם ראו הרבה יהודים שהובלו למחנות ונעלמו באופן פתאומי. הרב פיליפסון ואשתו חווה היו בין האחרונים שנשארו בעיר. חברים שהיו במחתרת הסתתרו במקומות שונים, אמרו לרב ואשתו ללכת להסתתר כבר מזמן, אך הם לא רצו לעשות זאת בגלל התפקיד החשוב להיות מנהיגי קהילה בעולם. קדוש ברוך הוא ישמור עלינו גם בפולין וכך לשרוד, הם אמרו. ולכן הם הלכו עם ילדתם התינוקת אסתר, בזמן שנקבע לתחנת הרכבת. במקום היו כבר יהודים רבים וסביבם חיילים גרמנים, שומרים עם רובים וכלבים, וכולם מחכים לנסיעת הרכבת לכיוון המחנה. פתאום התחילה אסתר התינוקת לבכות. חווה מיד הבינה שהתינוקת הייתה זקוקה לאוכל וניקיון. חווה ניגשה לאחד החיילים וביקשה רשות להיכנס למבנה בתוך תחנת הרכבת על מנת להניק את התינוקת. להפתעתה הרבה החייל הסכים. רק האישה, אתה לא צריך להיכנס גם, אמר החייל. החווה ויחיאל עשו עצמם לא שומעים ונכנסו למטפחון קטן במבנה. לאחר שהם סיימו לטפל בתינוקת, הם המתינו בתוך המבנה וראו איך הגיעה הרכבת בהמות. ופתאום הוקם רעש גדול של דלתות מתרקות, כלבים נופחים, צעקות ודחפו. זקנים, נשים וטף נדחפו לרכבת תחת צעקות של החיילים הגרמנים. שומרים היכו את היהודים ודחפו אותם מתוך הרכבת. נעלו את הדלתות והרכבת עזבה את התחנה. מתוך הפחד שאחז בחווה ויחיאל, הם נשארו במבנה בבלי לדעת מה לעשות. שוטר הולנדי ששמע את פי התינוקת גילה אותם לאחר זמן מה וגירש אותם. כעת, חווה ויחיאל פילפסון, הרב ואשתו, נשארו ללא בית עם תינוקת קטנה והרבה פחד לקראת הנות. חווה היא סבתא רבתא שלי, ששרדה את השואה הנוראה במקום אחבור. היא וסבי עזרו בשיקום הקהילה היהודית בהולנד לאחר השואה. ועלו לארץ בשנת 1976. בהולנד נולדו להם שלושה ילדים, אסתר, בנימין ואליהו, סבא שלי. סבתא רבתא חווה הייתה אישה טובת לב, עדינה, שתמיד עזרה לכל מי שצריך. נפטרה בשנת 2001 ועל שמה אני נקראת ליד חווה.